שלום וברכה. השבוע הזדמן לי להיות יחד עם חבר במוסד שיקומי לזקנים. היינו שם מקסימום 5 דקות במצטבר. חיפשנו את סבא שלו שנמצא במצב לא כל כך טוב, לא מתקשר עם הסביבה, והיינו אצלו כמה שניות ויצאנו. והשהות שם מעוררת הרבה מחשבה. יש שם זקנים, רובם במצב רפואי לא תקין ב-100%. ובין השאר, שחיפשנו ככה איפה מאושפז סבא של החבר, פגשנו גם בזקן דווקא שהלך על רגלה והיה נראה בריא, ככה עיניים תחולות בהירות. שאלנו אותו איפה נמצא החדר אוכל, התחיל להתבדח איתנו, כאן כל מקום זה החדר אוכל, שככה זרק כמה בדיחות, עד שבאמת ככה המשכנו הלאה, לא חיכינו לתשובה שלו כי מיהרנו ועזבנו אותו ככה. במשך השבוע, שפתחתי את פרשת השבוע ולמדתי אותה ואת המדרשים, התחבר לי שפרשת השבוע עוסקת לא מעט בנושא הזקנה של אבותינו הקדושים, אברהם ושרה. הפרשה פותחת במותה של שרה, מסתיימת במותו של אברהם, ומדרשי חז"ל עוסקים עיסוק נרחב במשמעותה של הזקנה אצל אבות האומה, אברהם ושרה, ובאמת גם בדברים שהם יכולים ללמד אותנו על אודות הזקנה. הזקנה יכולה להיחוות כמציאות קשה מאוד. ספר קהלת מתאר את זה בציניות ובבוטות הגדולה ביותר, בפסוקים שככה, בכל מיני דימויים שמציגים את קשייו של האדם הזקן והמבוגר. וזכור את בורך בימי בחורותיך עד אשר לא יבואו ימי הרעה. תזכור את הקדוש ברוך הוא בימי הבחורות שלך, בימי הבחורות שלך כשאתה צעיר, עד אשר לא יבואו ימי הרעה. מה זה ימי הרעה? והגיעו שנים אשר תאמר אין לי בהם חפץ. יגיעו שנים שאתה כבר תגיד אין לי חפץ בשנים האלה. עד אשר לא תחשך השמש והאור והירח והכוכבים ושבו אהבים אחר הגשם. כנראה תיאור של הראייה שהולכת ונחלשת, והשמש כבר לא מהירה כמו פעם, וגם הירח, גם הכוכבים, הכל מעונן, יש איזושהי עננה על יכולת הראייה שלך. ביום שיזו שומרי הבית והתאבטו אנשי החיל ובטלו התוכנות כי מיעטו וחשכו הרועות בערובות, ככה תיאור משלי שמתאר בעצם את הגוף של האדם שאת את בוגד בו, האיברים שמתעוותים, הרגליים שכבר לא מחזיקות את הגוף, התוכנות שכבר לא עובדות, שומרי הבית שכושלים וסוגרו דלתיים בשוק בשפל כל התחנה ויקום לכל הציפור וישחו כל בנות השיר. ככה ממשיך קהלת ומתאר עד הסוף, כי הולך האדם אל בית עולמו, בית עולמו וסבבו בשוק הסופדים. זקנה יכולה להיחוות כהידרדרות איטית וכואבת אל מצב קיום קשה, מצב קיום שאין בו אור, שאין בו שמחה, שהכל בו מורכב, שכל אבן קטנה בדרך וכל מהמורה קטנה בכביש, אתגר שקשה לעמוד בו, ובאמת יש בהקשר הזה בזקנה משהו מר וקשה. מאידך, הזקנה יכולה גם להיות שלב בחיים עם הרבה יתרונות. יש בה איזושהי שלווה ממרוץ החיים, חוכמה שאדם צבר במהלך חייו, ביטחון שמעניקות השנים, איזושהי חירות ואיזושהי מדרגה שאדם יכול בעמל של שנים להגיע אליה, מדרגה פנימית, מדרגה נפשית פנימית, חיים עם ערך ומשמעות שדווקא מתאימים לאדם זקן ומבוגר. המדרש מתעסק הרבה בדמויות של אברהם ושרה בהקשר הזה, ובין השאר אומר המדרש על שרה, והיו חיי שרה 100 שנה ו-20 שנה ו-7 שנים, דורש על זה בראשית רבה את הפסוק יודע אדוני ימי תמימים ונחלתם לעולם תהיה. כשם שאין תמימים, כך שנותן תמימים. בת 20 כבת זין לנוי, בת 20 כבת 7 לנוי, בת 100 כבת 20 שנה לחטא. עוד 7 ו-20 ו-100 שנה של שרה מציינים גם את הגיל שלה, אבל גם את התמימות שהייתה בשנים שלה. הזקנה שלה היא זקנה שיש בה דווקא, המאה ה-27 כוללים בתוכם 7 ו-20 ו-100, וכולם הם חלק מחוויית הזקנה שלה. היא בת 20 כבת 7 ליופי, האופי שלה לא מתעמם ולא מזדקן, ובת 100 כבת 20 לחטא היא שומרת על תמימותה הפנימית, ומילא הכללות של החיים שלה, זה שנים תמימות, שנים מלאות, שנים שיש בהם טוב, זקנה שלא מתנבלת, שלא נחוות כהידרדרות, אלא כשלמות, כשלמות, כתמימות שלמה של סיפור חיים אחד שלם, 7, 20 ו-100. בזקנתו של אברהם, שמופיע בפרשת השבוע, הדברים עוד מבוארים ביתר הרחבה, וככה מתאר המדרש, רודף צדקה וחסד, ימצא חיים צדקה וכבוד, זה פסוק במשלי, רודף צדקה וחסד זה אברהם, קראנו בפרשה הקודמת, כי ידעתי למען אשר צווה את בניו ואת בתוך הרב ושמרו דרך השם לעשות צדקה ומשפט. אז זה אברהם שעושה צדקה. אמר רבי שמואל בר יצחק, אמר לו הקדוש ברוך הוא, אני אומנותי גומל חסדים. תפסת אומנותי, בוא לבוש לבושי. ואברהם זקן בא בימים. הזקנה כאן מוצגת כלבושו של הקדוש ברוך הוא.
שיער השיבה של אברהם הוא הזמנה של הקדוש ברוך הוא לאברהם ללבוש את לבושו. אתה תפסת אומנותי את גמילות החסדים, אחזת במידה שלי, הייתן לך גם הלבוש שלי שהוא הזקנה, ובאמת הלבושו של הקדוש ברוך הוא מתואר כשלג, כלבן, הלובן שאותר את ראשו של הזקן, דווקא מתואר כאן כלבוש של הקדוש ברוך הוא, כי הזדמנות להגיע למדרגה גבוהה שאדם רגיל אולי לא בהכרח מגיע אליה. שחור השיער של הצעירים אמנם מסמל איזשהו מרץ, איזשהו כוח, אבל משהו דווקא בלובן וברחמים של שיער זקנים הוא מידתו של הקדוש ברוך הוא, שאליה זוכה אברהם שאוחז במידת הצדקה של הקדוש ברוך הוא. במדרש אחר, המדרש מרחיב את הרעיון הזה, מצטט עוד פסוק ממשלי, עטרת תפארת שיבה בדרך צדקה תימצא. השיבה היא עטרת תפארת, היא מעטרת את ראשו של המבוגר כמשהו דווקא שמפאר אותו. ומספר על זה המדרש סיפור. רבי מאיר עזה לממלה, כנראה שם של מקום, ראה אותן כולן שחורי ראש. מגיע למקום ורואה שאין שם זקן אחד. לכאורה, מי שקורא את הסיפור בלי לשים לב, יכול לחשוב איזה דבר נפלא, כן? אין שם זקנים, כולם שם צעירים ומלאי כוח. אבל זה שאין שם זקנים זה גם אומר שכולם מפתרים צעיר. אף אחד שם לא חווה את השלב הזה בחיים שנקרא זקנה. אמר להם, תאמר ממשפחת בית אלי אתם. דכתיב כל מרבית ביתך ימותו אנשים. בני אלי כוללו בזה שהם ימותו אנשים, זאת אומרת ימותו לא זקנים אלא צעירים. כנראה אתם מבית אלי ולכן אתם מתים צעירים ולכן כולם כאן שחורי ראש. אמרו לו רבי, התפלל עלינו. תתפלל עלינו שנאריך ימים. אמר להם, לכו ותפלו בצדקה ותפלו בצדקה ואתם זוכים לזקנה. תתעסקו בצדקה, תשברו את אותה כללה של בית אלי ותזכו לזקנה. מה טעמי, עטרת תפארת שיבה והיכן היא מצויה? בדרך צדקה תימצא. הוא דורש את הפסוק במשלי, איפה מצויה עטרת התפארת של השיבה? איפה מצויים בעלי השיער הלבן? האנשים שזוכים לחוות גם את השלב הזה בחיים, את שלב הזקנה בצורה מבורכת, בדרך צדקה תימצא. מי שכל חייו, עוד בציורותו, עושה צדקה, זוכה גם לעטרת תפארת שיבה. יש כאן אמירה מאוד משמעותית גם על היחס בין הזקנה לבין הצעירות. אדם יכול לפעמים לא לזכור את העובדה שגם הוא הולך ביום מן הימים להגיע ולהיות זקן. ממילא זה יכול להביא אותו לא לכבד את הזקנים, לא להעריך את המקום הזה של הזקנים. חברה שמכבדת את זקניה היא חברה שיש בה מודעות לזה שכל אדם יחווה גם את השלב הזה בחיים, וזה שלב מבורך. זה שלב שיכול להיות בו הרבה חוכמה, הרבה שלווה, הרבה קניית חוכמה ארוכת שנים, הרבה חוכמת חיים, ולכן ראוי שהצעירים יכבדו אותו, וגם, יותר מזה אומר המדרש, הזקנה מכתיבה לך גם את ההווה. מי שרוצה לזכות לזקנה, לזכות לשיבה, לאתר את תפארת שיבה, בדרך צדקה תימצא. צריך כבר בצעירותו לעשות צדקה. הצדקה יש בה גם משהו שפותח את האדם ממרוץ החיים ההישגי שלו, שהוא מאוד מתאים לצעירים, של לרכוש עוד ולהספיק עוד ולעשות עוד, לאיזשהו מבט רגוע יותר. אם אני מסוגל לתת צדקה, אני מסוגל לפתוח את עצמי גם אל מה שנמצא מחוץ להישגיות שלי, וממילא מתוך זה זוכה האדם לזקנה, מתוך זה זוכה האדם לפרק חיים שבו כבר המרוץ באיזשהו מקום לא יהיה בו עוד שלבים מפתיעים וחדשים. בסופו של דבר האדם כבר את עיקר הריצה וההישגים שלו בחיים כבר רכש את התארים שלו ואת העשייה שלו ואת הפרויקטים שלו, ואחריו יש לו הזדמנות לאתר את תפארת שיבה, להיות במקום של שיער לבן, של רחמים, של חוכמה גדולה, דווקא של הזקנים. אברהם גם מלמד בדרך מדרש אחר שיכולים להיות כמה סוגי זקנה. נעיין בעוד מדרש אחד. וגם עד זקנה ושיבה אלוהים אל תעזבני. פסוק מתהילים. וגם עד זקנה ושיבה אלוהים אל תעזבני. יש כאן תפילה כנה של דוד המלך, שבאמת, אל תשליחני לעת זקנה. כן, הזקנה יכולה להיחוות גם כהישכחות, כאדם שנעזב ממרכז החיים, נעזב מהשכחתו של הקדוש ברוך הוא חלילה, ועל זה מתפלל דוד. וגם עד זקנה ושיבה אלוהים אל תעזבני, אמר רבי אחא, לא היא זקנה ולא היא שיבה, אלא שאם נתת לי זקנה, תן לי שיבה עמה. ממי אתה למד? מאברהם. על ידי שכתוב בו שאמרו דרך השם לעשות צדקה ומשפט, זכה לזקנה ואברהם זקן. יש את מושג השיבה ויש את מושג הזקנה. אפשר להבין אותם כמושגים מקבילים, אבל אז החזרה של דוד המלך מיותרת, וגם עד זקנה ושיבה אלוהים אל תעזבני. אלא אומר המדרש, התפילה היא כאן תפילה על זקנה שיש בה שיבה. היא יכולה להיות זקנה שהיא זקנה ללא שיבה. ללא אותה, כנראה השיבה היא גם מתארת את שערות השיבה, גם מתארת את קניית החוכמה שבזקנה, את היכולת לחוות גם את פרק החיים הזה כפרק חיים עם משמעות מיוחדת משלו.
כעוד שלב, כעוד שלב בהרפתקת החיים, כעוד שלב בסיפור החיים, שכמו שיש את הילדות, יש את ההתבגרות, ויש את הנערות, ויש את הקמת המשפחה, ויש את הקריירה, שלבים שונים בחייו של האדם, יש גם בשלב יותר מתקדם את הזקנה, וגם היא שלב משמעותי בחיים, שלב שיכול להיחוות לא כעזיבה והשלכה חלילה, אלא כמקום שיש בו עוד יצירה, עוד עשייה, ועוד הנאה מהכישרונות המיוחדים ומהסגולות המיוחדות, ומהשלווה המיוחדת שיכולים להיות דווקא לזקנים, והיא המכונה כאן סעיבה. בדור כמו שלנו, שתוחלת החיים בעצם הולכת ועולה, יש איזשהו עתידן שטוען שעד שאנחנו, בני הדור שלנו, יהיו זקנים, כבר תוחלת החיים תעבור את 120 שנה, בין אם זה נכון ובין אם זה לא, תוחלת החיים כל הזמן עולה, וכמות הזקנים בחברה כל הזמן עולה, כמות האנשים שהם כבר אפילו מעבר לגיל 70-80 ועלה, המחשבה על הזקנה צריכה להיות מחשבה רצינית ומשמעותית, גם מבחינת איך להתכונן לכך בצורה טכנית, שהזקנה תהיה מכובדת ומכבדת, וחס ושלום לא מלווה בכאבים ובהידרדרות של הגוף, אלא בצורה כמה שיותר בריאה וטובה. אבל גם יותר מזה, משהו שתלוי בבחירתו של האדם, גם בבחירות שהאדם עושה בהווה שלו, עד כמה הוא רודף צדקה וחסד, עד כמה הוא עושה צדקה שבזכותה יזכה לזקנה ולסיבה, ועד כמה הוא מכין את עצמו לחיים ארוכים, מכין את עצמו שגם בתקופות רחוקות יותר בחיים שלו, הוא עדיין יחווה חיים של משמעות, עדיין יחווה חיות פנימית שיכולה לחיות אותו בכל תקופה של החיים שלו, גם בתקופה שהגוף כבר נמצא בשלבים פחות חזקים של החיים. זהו אברהם, שהוא אברהם זקן בא בימים. אברהם יש ימים ארוכים, ימים מלאים, ובזכות הצדקה שהוא עושה בצעירותו, הוא זוכה לימים ארוכים בזקנתו. אז שנזכה בעזרת השם גם לכבד את הזקנים שחיים בינינו. וגם לאורך ימים ושנים, לעוד שנים ארוכות, אבל לזכות לזקנה שמכבדת את בחרותנו ושמהווה עוד שלב משמעותי וגדול, עוד טיפוס לשלב יותר גבוה בחיים, שלב של סעיבה, שלב של השערות הלבנות שמעטרות את ראשו של האדם ונותנות לו חוכמה ושלווה מיוחדת. שתהיה בעזרת השם שבת שלום, חיים ארוכים וטובים.